עבדתי פה בהבוידם, שזה בעצם עבודה שיקומית. אני מאוד מאוד מתחברת לעולם הזה, שכאילו יעזור לאנשים דרך תעסוקה, דרך איסוף כלים, לא רק לזרוק איזשהו שטר עליהם ולחשוב שזה יפתור בעיה. יש לנו מודל ייחודי. דבר ראשון, הוא מאוד אינטראקטיבי. זה לא מודל ששם את האנשים המשתקמים בצד. והשיקום אמור להיות בקהילה. לכל אחד פה יש תוכנית שיקום ספציפית. אלה מטרות שהעובדים קובעים לעצמם. אני עובד בהבוידם כבר כמה חודשים. כאן זה סוג של מעבדה. הכי גדול זה להתמודד עם רגישות. יש לי המון. המקום הזה קילף לאט לאט בעדינות, באהבה. את כל הכאב. לפני שנכנסתי לפה, הייתי בדיוק אחרי גמילה. זה לא הסם שנגמלים, זה ההרגלים האלו, זה המקום הפוגעני. אני תמיד אומרת לאנשים, אני זכיתי לעבוד פה, אני מאוד אוהבת להיות בשיקום, לעבוד עם אנשים, וגם אני מאוד אוהבת בגדים, ואני גם אוהבת ג'אד שנייה. מה שאני חייבת לעשות זה למצוא משהו מאוד מיוחד ונדיר, ולחפש ולמצוא בדיוק אותו דבר, ומה השווי ומה הערך שלו, דברים משונים וכאלו. אנחנו מביאים את הסיפור הזה שהוא לא, הוא לא מוכר עדיין מספיק, התודעה של האופנה, הנזקים של אופנה מהירה. אני כאילו חיה עולם שיד שתיים, גדלתי בבית כזו, אבל אמא שלי זה גם היה עניין של טיפול. היא הייתה הזאת של לדפדף לאט לאט בין מיליון וחצי סטנדים. אפילו דברים משומשים, יש עדיין שימוש, יש עדיין יופי, יש עדיין ערך. פתחתי בלוג אופנה מחודש בערך, אני עוסקת באופנה המון המון שנים. אני מוצאת פה בגדים שאני לא יכולה למצוא בחנויות בקניון. אז זה לא, אז אפילו לא רק עניין של מחיר, זה גם עניין של מה. זה מקום נורא נורא מסקרן. יש בו המון המון חפצים והמון מציאות, כיף להם לעבוד ולגלות דברים חדשים ולהוציא דברים חדשים לחנות. יש כאלה שמאוד אוהבים למכור, וזה הכיף שלהם, כאילו שעכשיו עזרתי ללקוח והוא יצא עם רכש שהוא שמח בו, והצלחתי במחירות. כל אחד והניצוץ שלו. עכשיו אני כל כך מעריכה את כל הבגדים המגניבים שלבשתי בתור ילדה. היה לי סמלה אדומה מלא מלא רימונים. לא תגידי רימונים קטנים, רימונים גדולים. פחד אלוהים. אבל נראה לי שהיום אם יביאו לי את הסמלה הזאת בגודל שלי, אני אלבש אותה בשנייה. זה המסר הכפול שיש לנו, של החיבור בין עוד הזדמנות לבגדים וגם ההתחדשות שאנחנו עושים לאנשים עם אנשים ולהזדמנות הנוספת והחיים חדשים שמקבלים. ואני חושב שזה הכיף של החיים. זה לדעת איך להסתכל על העולם מזוויות שונות ולא להיות מקובע בהסתכלות אחת. אני מאוד מאמינה ממה שעומד מתחת לפני השטח, זה לעזור לאנשים באמת להשתלב, להרוויח את לחמה בכבוד. זה בפן של העובדים עצמם, אבל אני כלקוחה. זה win-win situation, אין דרך אחרת להציג את זה. הם מרוויחים ואנחנו מרוויחים. Right, those Prada shoes, I just saw them in the bazaar, they were advertised. So if anyone wore them and got sick of them, size 38, I'd be really happy to have them. Any color.